הבאים לליגת ליב, מחזור ראשון, רוזנברגס מול מוץ מוץ. מתחילים. עידן, בואו, זו החמצה של שני, עידן מצליח לפגוע בה, ובואו נראה אם חן יסיים את זה, כן. חן מצליח לפגוע בעדן, 1-0 הכתומים. ועדן, תופס כדור, יורה, הוא פוגעת. איזה פגיעה של עדן. ובואו נראה, הנה גם חן עכשיו מצטרף. פוגע בעדן, 2-0 לכתומים. שני נפגעת. וואו, אחת הצליפות היפות של חן, 3-0, הנה עדן, פוגעת בחן. בוא נראה מה קורה פה הלאה, ועידן מחטיא את הכדור, ומי זאת שני, שני, ו... לא, זאת עדן שפוגעת בעידן, גם חן עכשיו נפגע. נחמד. חן עם צליפה יפהפייה בעדן ובשני ותוצאה כבר 5-2, אנחנו עוברים למשחקון השני. גם פה השליטה מלאה של רוזנברגס בעצם, כאשר עידן וחן ממשיכים לשלוט במשחק. פגיעה יפהפייה כאשר הוא שולח את הכדור הענק. וגם שני וגם עדן, עדן מצליחה לפגוע יפה. שני נפגע, עדן הצליחה להשלים את המשימה, כרגע רק 2-1, עידן כבר ממשיך, הוא מוביל, עדן שוב פעם נפגעת, 5-1 לכתומים, רוזנברגס מנצחים, 2-0, משחק יחסית קל, בואו נראה מה יהיה להם גם במחזור הבא.